יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק. קדימה. אתה מגיע, נו קדימה. בריצה, בריצה, בריצה. נו, נו בריצה. בריצה. הנה, קדימה. תיגע ביד. ארבע, חמש, שש, מעולה. מעולה. ומשקוף. ותחתוך. תחתוך. יופי! תמשיך! לא, אני לא אוהב שאתה בועט ככה, תבעט כמו שצריך. תחתוך. יופי! איי! יואו! נו, קונוס. נו, מה יהיה? יואו! עוד. מה יהיה? אין לך כבר אוויר? קח אוויר, ויאללה, באחרון לפחות תיגע במשקוף.